אנחנו נמשיך בהלכות של בן אדם שמשלם מראש ומקבל הנחה עבור התשלום מראש. כרטיסי טיסה. כל בן אדם שהוא טס ונוסע עם מטוס, קנה כרטיס טיסה. כל אחד יודע שכמה יותר מוקדם הוא יקנה את הכרטיס, ככה יותר זול יעלה לו אותו כרטיס שהוא קונה. אז למעשה, איך אנחנו מסתדרים עם הנושא של ריבית? הרי אם אתה רוצה לנסוע בעוד חצי שנה לפסח לחוץ לארץ, ואתה קונה היום את הכרטיס, אז כל כרטיס שקונים אצל חברה רגילה, חייבים לשלם את הכסף לסוכן, והסוכן חייב להעביר את הכסף מ-15 לחודש של אותו זמן שקנית. זאת אומרת, אם קנית את זה ב-30 לחודש, תוך שבועיים חייבים להעביר את כל הכסף של הכרטיס לחברת הטיסה. כאשר אתה משתמש באותו כרטיס רק בעוד חצי שנה. אז היה פה הקדמת השלום, וכל אחד יודע, כמה שיותר מוקדם הוא יקנה את הכרטיס, ככה זה יותר זול, אז יש פה בעצם תשלום מראש. אתה משלם מראש את הכסף, ואתה מקבל הוזלה עבור התשלום מראש. איך אנחנו מסתדרים עם הבעיה של ריבית? אז צריך לדעת, אמנם רוב החברות של הטיסות זה חברות של גויים, אצל גוי כתוב בתורה לנוח את השיח, אין בעיה של ריבית אצל גוי. אבל חברת אלעל ועוד חברות שזה בבעלות מלאה של יהודים, אז צריך לדעת שאיך בן אדם עושה כזה דבר. הרי כמה שאתה יותר משלם הראש, אתה מקבל הוזלה של הכרטיס. בצד אחד, אין אז שתי מחירים, לא אומרים שתי מחירים. אם אתה תשלם עכשיו או לא תשלם עכשיו. כל מי שקונה כרטיס, חייב אז לשלם את זה עד ה-15 לחודש, וזה המחיר שלו. עובר חודש, זה עולה, וזה עולה בדרך כלל, לפעמים יכול להיות במקרה שזה ירד, אבל בדרך כלל זה עולה כמה שיותר מוקדם אתה קונה. אז למעשה, כשאתה קונה כרטיס, מה זה הדבר הזה? אתה סוחר מקום של מטוס, אתה סוחר אנשים, אז צריך לדעת שבלי להיכנס לכל פרטי הלכות, שבסופו של הדברים, היות שיש פה מחויבות של חברה להעביר אותך מארץ ישראל לצורך העניין לארצות הברית, כאשר גם כל העובדים שהם צריכים לעבוד בשבילך, זה לא כמו שכירות, זה כמו בעצם הסכם שהם חייבים, כי מדובר פה בעצם בחברה שמתחייבת מולך לעשות לך באופן כוללני את כל השירות ואת כל הדברים שכרוך סביב לדבר הזה, והם מתחייבים לעשות את זה מולך. בעצם זה כמו דבר שאתה משלם מראש וקונה, ומתחייבים לך לספק את הדבר הזה בעוד חצי שנה, ובעצם אתה מקבל את זה יותר זול ושילמת יותר מוקדם. אז איך בעצם מותר לעשות את הדבר הזה? בחברות של יהודים, התשובה היא, היות שבכל העולם הבינו שהזמן התשלום לכרטיס זה בעת הזמנת הכרטיס. ללא קשר, כי החברה זקוקה לכסף או לא צריכה לכסף, בכל העולם, בשביל כל מיני סיבות מובנות וידועות או פחות ידועות, הזמן לתשלום כרטיס זה בעת הזמנה. ולכן, ברגע שבכל העולם, בכל המדינות, מאות מדינות והרבה מאות חברות, כולם, הזמן התשלום לכרטיס זה רק בעת הזמנת הכרטיס. אין כזה דבר לאחר מכן. אז ולכן יוצא שאתה לא נקרא מקדים לשלם על דבר שאתה מקבל לאחר מכן. היות שבכל המקומות בעולם, בכל, על פני כל הגלובוס, הבינו שזמן התשלום לכרטיס זה רק אז, כי היות שטיסה זה בדרך כלל אנשים שנוסעים ממדינה אחת לשנייה, אין שליטה בדרך להגיע לאנשים, או לצבוע מאנשים, או להכיר את האנשים בכלל, ולכן בית הזמנה, שילמת, יש לך הזמנה, לא שילמת, אין לך הזמנה. אין לך כרטיס. אז היות שכל הגלובוס הבינו שאז זה זמן התשלום, אז אתה לא נקרא מקדים. חידוש חדש בזמני תשלום, ובדיני הלוואה וריבית. שכל הנושא של ריבית מתחיל בזה שאתה נותן הלוואה, והוא נותן לך ריבית. אבל אם הזמן תשלום זה אז, אז אין פה הלוואה, אתה לא נקרא מקדים לשלם. אתה משלם בזמן. היות שכל העולם החליטה שזמן התשלום לכרטיס זה בעת הזמנה, אתה לא נקרא מקדים, ולכן אין שום בעיה של ריבית. אמנם יש הרבה מאוד דברים לפרט, כל מיני פרטי הלכות, אבל ברעיון, בסופו של הדרך, הדבר הזה שאתה קונה מראש, זה לא אמור להיות בעיה של ריבית. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-5-01-5-05-05.
5920.